אנחנו עם חובצים אריסכו, נוי דלכו לאוילום, לדויבותו נספר תלוסכו. אשרי שיוכס, ניפץ סולו לייך, אלא סולה, לדויבותו. לב טוב הול אלוהים ורוח נוח חדש בקיר ואל תזמיכן מלכון ערך וברוח כל שפלתי כך ממנו שישו אלוהים נדין אמוין אוהד אל תזמיכן מלכון ערך איש פה היטב בצדק, ועמי מלא למ נצח מזמור לדוד יחד אדוני ביום צרו יסגב חושן אלוהי יעקב יחד אדוני ביום צרו יסגב חושן אלוהי יעקב קודש ומציון יסודקו ישלח עזרך מקודש ומציון יסודקו ובסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. היי לבורכם, היי לבסוסים, אנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. קמו ונפלו, ואנחנו קמנו בניסיידו. היי מוקו ונפלו, ואנחנו קמנו בניסיידו. אישיו, המלך יעננו ויועין קורנו גרתי משך, שוכנתי עם אוהלי קידו אוי אולי, כי גרתי משך, שוכנתי עם אוהלי קידו אבס שוכנו לו נפשי עם סויני שלום אבס שוכנו לו נפשי עם סויני שלום וכי אדבר הם עולה מלחומו אני שלום וכי אדבר הם עולה מלחומו שצצינים בעין אורו, מדבר, ממגיפו, מזוטון, מייצרו צבעתם עלינו בכל עמך בישראל ישראל בכל מוקרים שהם כל כזה יועז כושר זה רויס אוכי פרסי ישראל ויהוד חבר חובר המלאיו ושלא יצא לך עמך בישראל ישראל זה אין לזה אינו הוא ישב כשבשנות צעירותו היה אברך בכולל למד בשיבה זכה יואל ואז הגיע אליו אברך שלא עלינו ולא עליכם גילו אצלו את המחלה הנוירו והוא ביקש לנו צריך רחמן אז לפני 90 שנה רחמנו לצלן לא ידעו לטפל בזה אפילו אז רחמנו לצלן היה צריך ישוע גדולו אז הוא נזכיר את עצמו לרמות חלזבילו והוא נתן לו פדיון נתן לו קצת כסף האברך הזה התרפא, יצא מהמחלה עבר 30 שנה ובין אלה בין רב מוטחל זבילה כבר נהיה זבילה רבה ולא עלינו זה חזר המחלה חזר המחלה אז הוא עלה אליו עם קביטו הוא שאל אותו מה אתה רוצה ממני? אמר אני הייתי אצלך לפני 30 שנה ואתה נתת לי ברוכה ואני נהייתי בריא אמר לו למוטרו לזבילה, לא, לא, זה לא הברכה שלי. אז היה ברוכה של התורה. כי אני הייתי אז כהן, אבל לא היה לי כסף לאכול לשבס, ונתת לי פדיון, היה לי כסף על שבס. אז היה ברוכה של התורה, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך. אני כבר היום נהייתי זבילה רבה, ויש לי כבר מספיק, תחפש אחד אני במעני ירושלים, אצלו תיבשע. אצלו תיבשע, ואי כהן בחסד כיסך. ואי כהן בחסד כיסך. כשמטפלים כאן, בכאלו עניינים גבוהים, ביום כזה גדול שמתפללים שהגמור אומרת בבואו וסק על הרוגל אססדוקה ולבונים בלה גודל ולטויר כל הבנות שזוכים לזה כי מעמכו ונחלוס והשבוכה אותו בורך מכל אומויס נוסעתו אלוהים תירוס ונשוישו וקירבתו לשמחו הגדול
ועל קיום העולם ועל קיום התורו בוללו ממכו אדוני נוי אלוהינו שני צבועים עושבת בזרוצכו פירו ורבו עושבת בזרוצכו ולמדתם אוי סומץ ביניכם ויעצבילו יקורם בולו והפוסר ונידו ידויסי אוי סומעני דוי נופי אשר הולך אותו אשר צמתם בפיחו לימוש ובפיחו ובפיזרחו אומר אדוני נוי מהטוב ואדוני לום יהיו לרוצן הם רפי והגיון לבלפונכו אדוני נוי צורים וגוי הלבות ריאוס הגוף והנפש הריחוס יומים ושונים פרנוסו ברבר נחת וכל יצחם לציין זיגוגים אגונים זרע של קיומו ויזכו לגדל את כל ילדיהם לתוירו ולחופו ולמסותיהם לתויר חרחום הסדס אדוני יהיו אלוהים אדוני יהיו אלוהים אדוני יהיו אלוהים אדוני